אני מצטרפת לדברים שלך. אני רוצה לדבר על הצעת החוק של חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ של החטיבה להתיישבות, ולא מקרי שיושב כאן במליאה השר אורי אריאל. אל תקום. או, חבל. אז זה די מתקשר, כי גם אתה קשור לעניין הזה, חברי חברי הכנסת. אם תצא אדוני השר, זהבה גלאון תדבר כל היום. נכון. עד שבת היא יכולה לדבר. תודה. לנו יש זמן, אדוני השר, נראה לי לממשלה קצת פחות, אבל גברתי... חברי חברי הכנסת, החטיבה להתיישבות היא הזרוע הביצועית של הממשלה לבנייה בשטחים. כולם יודעים את זה, התקציב שלה גדל כל שנה במאות אחוזים. רובו של התקציב הזה זורם להתנחלויות, לבנייה בשטחים. חלק גדול ממנו עובר לפעילות של גרעינים תורניים וישיבות בכל מיני יישובים ברחבי הארץ. עכשיו, לפני כמה חודשים היועץ המשפטי לממשלה, בעצם המשנה ליועץ המשפטי לממשלה דינה זילבר, הודיע שהגיע הזמן לסגור את החטיבה להתיישבות. מה זאת אומרת לסגור את החטיבה להתיישבות? שני דברים. דבר ראשון זה להפסיק לתקצב את החטיבה, ודבר שני זה לגזול ממנה את כל הסמכויות כגוף שמתכנן מדיניות. ואם הממשלה מעוניינת להמשיך ולהפעיל אותה, אמרה המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, זה יכול להיות רק אחרי שוועדה מיוחדת שתקום תסדיר את כל הבלגן והשחיתות, ורק אם תוכל עליה בסופו של דבר שקיפות, ורק אם היא תפעל כגוף שמבצע מדיניות, אבל בוודאי לא כגוף שקובע ומתכנן אותה. ואז בא חבר הכנסת סמוטריץ' לממשלה או לוועדת השרים לחקיקה ומגיש הצעת חוק, והממשלה מאשרת לחבר הכנסת סמוטריץ' לעגן בחקיקה ראשית את ההתקשרות בין המדינה לחטיבה להתיישבות, שעליה אמרתי את כל מה שאמרה קודם המשנה ליועץ המשפטי לממשלה. מה אם זה לא ביזיון של החלטת הממשלה? אני לא יודעת מה המשמעות של ביזיון. בא חבר הכנסת סמוטריץ' ומבקש לעגן בחקיקה את מערכת היחסים המושחתת בין המדינה לחטיבה להתיישבות. זה חוק, חברי חברי הכנסת, שנקרא חוק עוקף יועץ משפטי לממשלה, חוק ששולח מסר גם למשרד המשפטים וגם לבית המשפט העליון, שהמערב הפרוע של ההתנחלויות הוא מחוץ לאזור השיפוט שלהם. יש דין ואין דיין. למה שקשור לחטיבה להתיישבות אין דיין, כי השליחים שלה בכנסת מהבית היהודי דואגים לאינטרסים שלה. ולמה פניתי קודם לחבר הכנסת, סליחה, לשר אורי אריאל? כי אם זה לא מספיק לנו, היוזמה הזאת שבאה לכאן למליאה, בא אתמול חבר הכנסת אורי אריאל לממשלה וביקש מהממשלה להצביע על הרחבת הסמכויות של החטיבה להתיישבות ולהעביר אותן, לא פחות ולא יותר, אחרי שהיועץ אמר שצריך לסגור אותה, להעביר אותו לאחריות של שר החקלאות אורי אריאל. התקציב ההתחלתי, חבריי חברי הכנסת, שהציע אורי אריאל, יוכפל פי שלושה, ובמסגרת הסמכויות החדשות של אורי אריאל, הסמכויות המורחבות, היא גם החטיבה להתיישבות בכלל תהפוך לגוף מתכנן, שיוכל לתכנן הקמת יישובים חדשים. אני בכלל לא מבינה למה יש בממשלת ישראל את משרד הבינוי והשיכון. בשביל מה יש את השר גלנט שהוא שר הבינוי והשיכון, אם עושים לו דרך עוקפת לשר אורי אריאל, ובמסגרת תפקידו כשר החקלאות, אחרי שהוא כבר לא מסרס חתולים, הוא עכשיו מגדיל את תקציב החטיבה להתיישבות, והולך לבנות בכלל, תהיה לו אפשרות להיות זרוע ביצועית. אני לא מבינה את זה. איזה סיבה יש להעביר את הסמכויות של החטיבה להתיישבות דווקא לאורי אריאל? ממש ניחשתם נכון, חבריי חברי הכנסת. אין כמו אורי אריאל שיודע לנצל את כספי הציבור. אין כמו אורי אריאל, חבר הכנסת סמוטריץ', אתה אמנם מתחיל, אבל עוד לא הגעת לדרגת אורי אריאל, אני חייבת לומר, שיודע לנצל את כספי הציבור כדי לרפד את ההתנחלויות, את העמותות התורניות של המתנחלים. ומי באמת מתאים יותר ממנו לנצל לרעה גוף פרוץ כמו החטיבה להתיישבות, גוף פרוץ שאין עליו חובת מכרזים, וחוק חופש המידע לא חל עליו, למרות הניסיונות שלנו להכיל עליו את חוק חופש המידע. אז לאן הגענו, חבריי חברי הכנסת? חבריי חברי הכנסת, לאן הגענו? כש... לא, אין לי שר. לא, אי אפשר. תן לי, אז תן לי שאלה. אין לי אינפקציה של עצמך. תן לי. יש לי בחורים. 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 י
חברי חברי הכנסת, חברת הכנסת רוזין, תודה.